אז מה קורה חברים, כאן גיא, אני בסרטון חדש של פורטנייט. סליחה אם אני צרוד קצת, פשוט רק התעוררתי. אז עכשיו אנחנו נתחיל באטל רויאל, נסתכל קצת באייטם שופ, אולי יש משהו. לא, ואני גם רואה שאין לי כל כך הרבה V-Bucks לסקין. בסדר, אולי אני מתישהו יקנה את זה, את הסקין הזה. אבל זה אחלה סקין, זה יפה. טוב, אז אני אחזור שזה יתחיל. אוקיי, חזרתי. המשחק הולך עוד מעט להתחיל. טוב, אני אחזור שאני כבר אתחיל. והנה, חזרתי. טוב, חזרתי, לא נחתתי בדיוק איפה שרציתי, כבר היה המון אנשים ולא רציתי לעמוד על ההתחלה, כי יש לי, כמו שראיתם בסרטון הקודם, אז יש לי הגבלה, לא הגבלה, אני יכול לצלם עד רבע שעה, וזה התוכנה שיש לי כרגע, אני הולך לשדרג אותה לזה, אבל כרגע זאתי התוכנה, ועכשיו רק גיליתי גם שהתוכנה הזאת לא מקליטה טוב כל כך בחושך, אז זאת אחת הסיבות למה בחרתי לשחק עכשיו פורטנייט דווקא ולא מיינקראפט להמשיך את הסדרה. אני מאמין שיהיו פה הרבה, אז אני עדיין לא אעצור את הסרטון למרות שאין לי כל כך הרבה זמן להקלטה. מה אני חייב כאן AR אישי, כנראה שכולם ראו אותי. אבל זה נשק היה לו, אוקיי, לא היה לו, זה קצת מפתיע. AR בבקשה, אוקיי, אין לא סלאופה, ברח לי השם, בסדר לא נראה. טוב, אני ארוץ פה עכשיו למגה סיטי, יעדכן אם יקרה משהו מעניין. אוקיי, חזרתי ואת האמת לא נראה כל כך, התחלתי לראות כמויות, אז וכמובן מי אני שלא הצלחתי לדבר הזה. וואו, אני חייב AR דחוף. אני אעשה להיכנס לפה איתך AR קודם. אם יש בו נקווה, וואו. וואי, זה AR הכי טוב שיש העונה. לא הכי טוב, יש כאלה גם מהצפות שהם לדעתי טובים. יש שם המיידס גם ממש טוב. זה שהיה למיידס יותר נכון. ממש טוב, מצוין. יש גם את זה שהיה לדורות גם מצוין. אוי אוי, אנשים תקווה. הנה מה? אומייגאד, הנה אני מעלה כמעט נגדי. AR, זה מה שחיפשתי. למה אני לא עושה את זה שאני בתוך בית או משהו? צדקתי. טוב, אני אחזור במשחק הבא שאני אתחיל. הלאה, חזרתי. עכשיו במשחק הזה. בואו נלחוד קצת. לא יודע למה אני עושה את זה. טוב, אני אחזור שאני נחת איפשהו. פעם אני באמת אנסה לנחות כאן. אני באמת אנסה. טוב, אני אחזור שאני
נחת לו. טוב, חזרתי. ומצאתי פה יער ושוטגן. מישהו נחת מעליי. והפעם כן הגעתי להצלחתי. כי בהתחלה לא ראיתי שום אנשים, אבל אז נחתו מישהו שנחת מעליי. אני מהצעדים שלו, אני יכול לראות את זה. אחרי לקחתי את התיבה שהוא פתאום יפוץ. אני לא יודע כל כך אם הוא מעליי עכשיו. לא עושה לכם בעיה. אוקיי, עשיתי את זה. אני אעיף פשוט על הדבר. אוקיי, נראה לי כולם שמעו אותו עכשיו. אבל זהו, נראה לי הוא הלך. וואו. וואו. אני צריך את המפתח הזה עכשיו. מפתח, איפה אתה? זה, יש לי כבר. בוא'נה, המשחק עוד בא לי AR. המשחק הזה אני מוצא רק AR. מה שהתכוונתי להגיד, אני מוצא רק AR. וואו. רציתי שיצא לי אפיק, אבל זה אחלה נשק, אחלה של נשק. טוב, למה אני זורק את זה? אני לא עם אף אחד. אני לא יודע למה אקדח זה לא מרסס בכלל, אבל זה אפור. מהרגע בעיה קטנטונת, ובטעות אהבתי את זה הצידה. אני לא יודע איך זה קרה, איך הגעתי לזה עכשיו. אבל זה קרה. ואני מאמר שגם ראיתם את זה. זה היה מתוך המסך של הציוד שנמצאים. טוב, אני אחזור כמו שאתם יודעים שמשהו מעניין איתי. טוב, הנה, אני התחלתי לשמוע פה גריות חזקות. אז דבר ראשון אני חייב לשמוע פה. אוקיי, היה. איפה זה היה? הנה. תודה לבוט. אוקיי, אני ראיתי שיש לו איזה נשק חזק, מישהו לג'נדרי בסדר. לא יודע מה זה. אז אני הולך לקחת. מה ראיתי? הנה, ראיתי מה? כן, ראיתי מה. וואו. בוא נסמן לבוט, הוא יבוא חזק. בוא, קצת יותר האידיוט. איש? יש שם איש? בוא לבוטים. רגע, בא? לא. לבוט. וופה! בוא כנס. בוא'נה, הוא יודע מאיפה זה גם. כן, הוא מסמן לי את האנשים עוד. בוא'נה, איזה בית גבר. אנשים יורים עלינו, אני צריך לסמן לנו אותה. היי, אדירה. אוי, בוט, איזה גבר אותו? נו, עוד דינוזאור. תראה, דינוזאורוס רוק. אוהו. תראה, דינוזאורוס רוק. אומייגאד. טוב, אני אחזור כמשהו מעניין, למה אין הרבה זמן לזה. אוקיי, חזרתי למה יורים עליהם.
אולי. אופה לא. די גרוע. למה כולם גרועים אחרי? אני לא כולם. פה במפה הזאת לא מפה. איך אני אגיד? שרת? לא יודע. בבטל רויאל הספציפי הזה. עכשיו אני אחזור כאן משהו מעניין יקרה. טוב, חזרתי. כן הרגתי פה עכשיו איזה מישהו, וזה לא הייתי התאמתי. אני כנראה לא באמת הספקתי, כי זה נראה לי ישר. אני הולך להרוג את הבוס בכמה שניות עכשיו, לי זה כמה דקות שניות, אבל חכו ותראו. אוקיי, אחרי שחזרתי, הרגנו אותו. נראה הבוט שלי הרגני. זה היה שחזר, זה היה ממש טוב. אוקיי, סלארפים, מצוין. קודם כל אני עכשיו סלארפ, אני אקח אותו ויש לי עכשיו, אני יודע שאני די פרייר, אבל אני חייב פשוט. אני לא חושב שאני כל כך אספק את הקרסים, כי זה רק יראה לי ככה גדול. והנה כבר ירים עליי. מצוין, טוב, אני אספק לרשת, לא נקרא כרגיל. טוב חברים, לצערי שהפסקתי את המשחק, גמרתי. באתי לחזור ממש אחרי שאני הורג אותו, כבר קצת לא היינו בטופ 7. לצערי, אז כרגע אני יכול לעשות רק מפה, למבט רויאל לא יכול להימשך 3 דקות, אבל נראה לי כבר אני אעשה סגיר פה. וזהו נראה לי, מקווה שנהנתם מהסרטון, יאללה ביי.